היי אחי, מה העניינים? אז כל פעם שאתה נעלם לי, אז אני לא יודע בדיוק אם זה בגלל שאתה יורד או עולה. אז הכל טוב, אם אתה יורד אז תעלה, ואם אתה עולה אז רד אל העם. זקוקים לך, צריכים אותך, רוצים לשמוע ממך. תמיד צריך להתחזק, תמיד צריך לזכור שאנחנו ביחד. בתוך עמי אנוכי יושבת, זה דיבור של השכינה, ובאמת ככה השכינה עובדת, שהיא נמצאת בתוך הלבבות של הבני אדם, שהיא ממלאה ומחיה ומעניקה ונותנת ובונה מבפנים. אז אם אנחנו רוצים באמת גם כן להתעלות, אנחנו צריכים לחיות את החיים שלנו בפנימיות, לראות איך להיכנס לתוך הסוגיות ולתוך החיים. ואתה מגיע הביתה, אתה פוגש את אשתך, אתה פוגש את הילדים, זה לא נגמר היי, מה קורה? סבבה, זורמים. צריך להיכנס, מה קורה? איך היה היום? לשבור את המשפט למילים, ואת המילים לאותיות, ואת האותיות להיגוי נכון, ולניקוד נכון, ולהגיעה נכונה. להגיע למקומות עמוקים, עמוקים, עמוקים. וזה באמת פנימיות, שאז בן אדם חי מתוך הנשמה שלו. אם לא, אז בן אדם חי חיים שטוחים, חיים ארציים, חיים פיזיים. חיים שאין בהם שום תכלית. כשבן אדם מרגיש את הצרה של החבר שלו, אכפת לו, הוא מרגיש מה עובר על החבר שלו, אכפת לו, לא רק חבר שלו, לא רק בשבילו, הוא לא רק מהחוץ, לוקח מהחוץ של החבר שלו, תן לי, לעצמי, לוקח לעצמו, אלא הוא חושב על הפנימיות של החבר שלו, מה עובר עליו, איך הוא מרגיש, איך הוא מתקדם, מה קורה איתו בבפנים שלו. ככה חיים חיים של נשמות, ככה חיים חיים של אחדות, ככה האור עובר מיד ליד, מכוס לכוס. זהו, שתהיה ברכה, שתהיה רווחה, שתהיה הצלחה, שתהיה שמחה, שלא יחסר כלום, ונהיה בקשר בעזרת השם.